קודם כל שמי אומנס קיליה, אני המנהל מוצר של חברת האיגה בחברת מיניליין. למעשה אנחנו התכנסנו פה באיגה לאונג', זה חדר שהשקנו אותו כשיתוף פעולה בין מיניליין לדן גורמה לצורך הצגת המוצרים לקהל הרחב. שהקהל הרחב רגיל שמגיע לסדנאות בישול, כאלה שרוצים לבשל בבית ולא בחדרים מיוחדים עם מוצרים מקצועיים שבבית אתה לא מקבל את אותן תוצאות, שכל אחד יוכל לדעת לבשל במוצרים של האיגה, אם זה קרן אינדוקציה, אם זה תנורי אידוי, אם זה תנורים משולבים מיקרוגל, תנורים רגילים, הכל פשוט יוכל להגיע לפה, ללמוד לבשל, להרחיב את האופקים של הבישול, ללמוד דברים חדשים ולהשתמש במוצרים רגילים שהוא יכול ללכת לכל חנות חשמל לקנות את אותו מוצר ולקבל את אותם תוצאות בבית. זאת אומרת, לא צריך, אנחנו משתמשים במוצרים רגילים לגמרי. זאת אומרת, אנחנו לא קונים בכוונה. הרעיון היה שכל אחד יוכל ללכת לכל סופר, לקנות את המוצרים, להגיע הביתה ולבשל. ובדיוק פה אפשר להתנסות בזה. מה מוצר הדגל שלכם? מוצרי דגל של האיגה, למעשה, זה התנורי אידוי. תנורי אידוי במחיר עממי, שכל בן אדם אמור רוצה לעשות, אפילו חלה בבית או בגטי, יכול לקנות תנור, להוסיף קצת עדים לתוך התנור ולעשות אפייה ממש כמו בתנור מקצועי, בלי לקנות תנור מקצועי. וכמובן יש את הדגמים היותר מתקדמים, שזה כבר מגיע עם מערכת על שליטה על עדים. זה תנור לכל דבר, בנוסף למערכת שליטה על עדים. וכמובן, הקירה עם אינדוקציה, שזה העתיד. איפה קונים את המוצרים של האיגה? בכל חנות חשמל. זאת אומרת, אפשר למצוא את זה במגוון רשתות, אם זה עלם, אם זה שקם, אם זה חנויות פרטיות, מגוון חנויות שאתם אפשר לראות את המוצרים, את הדגמים השונים, ולרכוש אותם בלי שום בעיה. תודה רבה. בוקר טוב, אנחנו שמחים לארח אתכם פה היום. כאן נמצא ירון מרקוביץ', סגן המנכ"ל של מיניליין סטנלנד, עם היבואנים של האיגה, סמסונג, אלקטרולוקס, קרן ימיני, שהיא מנהלת השיווק של מיניליין סטנלנד. כן, אלה שכבר פגשו אותנו בכמה אירועים שעשינו. אתם הראשונים שלמעשה הגעתם להשקה של לאונג' האיגה בשיתוף פעולה של מיניליין, בשיתוף פעולה עם דן גורמה. כמובן השפים, אודי ברקן, אתם תהנו היום מבישול במוצרים של האיגה, אם זה תנורים, אם זה קיריים, מוצרים ש... כל לקוח יכול לקבל אותם הביתה, זאת אומרת זה לא מוצר מיוחד, הבית ספר הזה הוא בית ספר מקצועי. אנחנו בנינו את החדר הזה בכוונה כדי שכל אחד יוכל להגיע לפה, ליהנות מבישול ולקבל את אותם תוצרים אחר כך גם בבית, מבלי להתחיל להשקיע מאות אלפי שקלים בכל מיני מוצרים מיוחדים. אז יום נפלא לכם, תהנו, תאכלו, תבשלו, ואנחנו פה לשירותכם. קוראים לי אודי, אני מלמד פה את הנושא של בישול בריא ותזונה. אנחנו נותנים ייעוצים קולינריים גם לחברות מזון וגם למקומות עבודה וגם למסעדות, בתי מלון, בתי בישול. זאת אומרת, אנחנו לא, אמנם קוראים לנו, המותג נקרא אודי ואושר מבשלים חיים בריאים, אבל אנחנו כבר, מאז שאני זוכר את עצמי, אני מנסה לברוח מהמילה בריא, כי המילה בריא לוקחת אנשים ישר למקומות של גם חולים, אבל גם להנביט. כמו בכל תחום. לא טעים. לא טעים, להנביט קטניות, לשתות מיצי סמכידה בבוקר, להיות רק טבעוני, כל מיני דברים כאלו שאני לא מאמין בהם. אני מבשל עם כל חומרי הגלם, אני גם אוכל קינוחים, משתמש בסוכר. פשוט חשוב לי שאנשים ידעו את העובדות הנכונות, כי היום, כמו בכל תחום, מילדים, הריונות ועד לבישול ותזונה, יש יותר מדי ידע שמסתובב. שאף אחד לא באמת יכול, מי שאין לו הסמכה לא יכול לאשש אותו.
אז חשוב לנו כל הזמן לתת את המידע הנכון, ואנחנו אומרים, יש לנו משפט יחסית חדש ומודכן שאומר, אנחנו מלמדים אנשים לבשל קצת יותר בריא ממה שהם רגילים. זאת אומרת, להוסיף קצת בחירות בריאות, כמו שתראו היום, יהיו הרבה מאוד ירקות בתפריט, קטניות גם, על מנת להכניס עוד דברים לדברים שנכין, אבל גם יהיה סוכר ויהיה דבש ויהיה מייפל, שכולם, אני מקווה שאתם יודעים שהם אותו דבר בדיוק, אין יתרון בריאותי לא לדבש ולא למייפל על סוכר. צרכן רגיל לא יכול להרשות לעצמו. אז יש פה בעצם תא מים שמכניסים אליו מים, ואז זה מאפשר לי צלייה יחסית רטובה, במקום להכניס למשל, במקום להכניס שאופים עוגת גבינה, להכניס תבנית עם מים, אני יכול למלא פה מים, היום אנחנו לא נכין עוגת גבינה ואנחנו כן נצלה קרוב. פן קוקינג? כן, תחמר את המפרטור. אה, נו, אז זה מה ששמתי, אבל זה לא יהיו, היה לך מקודם יומנטי. סליחה, למה? תראה, איך היא בגדלה אותו, שנייה. איזה יופי. מה את מכינה? זה מלאבי, ואנחנו מקררים אותו על בן מרי, קרח ומים, זה הייחודיות שלו. הכי חשוב זה לקהל הרחב, אנחנו מעבירים הרצאות ומופעי בישול במקומות עבודה, חברות גדולות וכדומה, וגם לאנשים פרטיים מדי פעם. שבוע הבא דרך אגב יש לנו מופע בישול ביום הבריאות הירושלמית בירושלים, ביום שלישי הבא בערב. איפה? בירושלים, אני לא יודע, תיכנסו לאתר שלנו, www.udiosher.com או לאינסטגרם שלי או לפייסבוק שלנו, אודי ואושר מבשלים חיים בריאים, ויש שם את כל הפרטים. שם גם אנחנו מסבירים ממש את כל מה שאנחנו עושים, עובדים חברות מזון, מייצאים למסעדות, בתי מלון וכדומה.